שאמרו לי לצאת מיד, כל כך בכיתי. איך נראה היום בחיי הג'ירפות? אתה שואל אותי, אנחנו כולנו נשענים באותו חדר, אנחנו קמים בבוקר, רבים מי עושה כלים. אחרי שיאיר עושה את הכלים, אז אנחנו הולכים לאולפן, מקליטים שירים, ובלילה הולכים לישון שוב. ואז הוא מתעורר, בגלל שזה החלום. כן, זה המודל שהיינו רוצים שיהיה, אבל אתה יודע, יש לכולנו פה ילדים, יותר נכון, ילדות. לכולם יש בנות? כן, אנחנו רק מייצרים בנות, זה איזשהו חוק בלהקה, כן, זה חוק בלהקה, מי שייצר בן, יואף, יוטז ראשו. אינו מובן מלא. הילדות כבר שומעות את המוזיקה? אני יודע שהשמעתי לבת שלי כשהייתה בבטן, כבר הייתה כניסה לפילים, שהוא היה כשעבדנו עליו, והיום, כשאנחנו נגיד נוסעים צפונה, עוד ארומה. עוד ארומה, אבל אנחנו נוסעים יותר צפונה, משהו משפחתי, והיא מתחילה לפקוט באוטו, אנחנו שמים לה את פילים והיא מפסיקה לפקוט. זה השיר היחיד שגורם לה מיד, אתה יודע, כאילו היא נדרכת, וזה נכון, מה שמשמיעים בבטן זה מה שיעשה טוב בהמשך. אדיאטו מתקן, מכונת פירה, סל מקדש, עגל ישראל. הלהקה מהגלגול הראשון שלה קיימת 15? מ-94 בעצם. כן. 16 שנה? זה המון, המון שנה. 17 שנים כמעט. כן. במבט לאחור יש משהו שהייתם עושים אחרת? יאיר, כן. גם במבט קדימה הייתי עושה כמה דברים אחרת, וגם במבט נוכח על ההווה הייתי עושה כמה דברים. קודם כל היית יושב פה ולא פה. הייתי יושב יותר נוח. כן. קריירה סולו באופן. יאיר ידע שאם נהיה יותר מדי אנשים יהיה צפוף על השפה. במקרה של ג'ירפות אנחנו אפשר להגיד שאנחנו בדיוק ההפך מכוכב נולד, אבל לא אומר את זה בקטע של ביקורת, אלא בא, אולי קצת, אבל לא, בהקשר של הבנייה הייתה נורא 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 איטית. אתה חושב שהיינו בהתחלה רק צמד, ואז לאט לאט בנינו להקה. כל התהליך הזה של בניית הלהקה, הזהות המוזיקלית, בכלל שהבנו שזה המקצוע שלנו. לא מדבר על לזרוק אלבום אחד שלהם לפח. לא, לגנוז, עוד לא זרקנו אותו. אם זה תלוי בך. אבל זה 7 שנים, רק הדבר הזה, רק בכלל להגיע לאלבום הראשון שלנו. ואני חושב שהאיטיות של הדברים הוביל לזה שהכל די מוצק. כלומר, זה, שום דבר לא קפץ עלינו, לא הצלחה מהירה, לא. זה הכל קרה לאט, לאט, לאט. אז אני חושב שזה יחסית עשה אותנו יחסית די בריאים, ובגלל זה לא נראה לי שיותר מדי חרטות. זה מהר.